אני אהוד הלוי, הספר בוסיה בידיים שלי, ואני הולך להקריא לכם פרק ממנו. הפרק נקרא נהלל, זה אחרי שבוסיה כבר עלתה לארץ, וקדימה. שפרינצה וביילקה. שלום יהודאי מוליך את שתי הפרידות, שפרינצה וביילקה, קדימה בדרך מערבה. דיו, הוא אומר להם ביידיש, איך קיבלתי 3 עצלות כאלה דווקא הבוקר? אלה השתיים שרצות לפניי, וזו שיושבת מאחוריי. בדיבורו הוא מתייחס גם אל הפרידות החזקות, וגם אל בוסיה. מבטו נח על חנה אימה, חותנתו, שיושבת לידו על מושב העגלון. חנה, מבטה אינו מש משולי הדרך, מלטף את הסלעים ואת העשב הקמל, מתרומם מעת לעת אל הגבעות, אבל חיוך דק בגומות לחייה העמוקות, הוא שמסגיר את הקשבתה לחתנה שלום. אוהבת היא את שפתו העשירה, המשתלחת ומקניטה לעתים, את הפראות והשנינות של תלמיד חכם, שהפך לעיקר בארץ זו, וגם נשא את ביתה רחל. הפרידות אינן משנות דבר מהילוכן. בתוך אבק דק שמצפה את הדרך הן שועטות. בודשות את הקרקע מבלי לראות היטב, מקוות שאין אבן או בור תחת צמיחת האבק. הן מושכות עגלת אופנים מן המושב נהלל, עגלת מסע חזקה שהמרחק בה גדול בין הסרנים, מה שיאפשר לעצי הבניין שיקנו היום בחיפה, די ויותר מקום כדי לשוב אל העמק הרחב, שם ממתינה להם כבר אדמת הצריף הכבושה שנועדה לחנה ובניה, צבי, ניומה, שמוליק. לבוסיה כבר יש מקום מגורים משלה, כי זה כמעט שנה היא לומדת ומתגוררת בבית הספר החקלאי בנהלל.